שלום, אפשר להציע לך משהו מיוחד היום? תלוי, מה יש לך להציע? דמין חולצה שמספרת את הסיפור שלך, עם עיצוב ייחודי שמתאים בדיוק לך. אנחנו מציעים חולצות בהדפסה אישית ברמה הגבוהה ביותר. אתה בוחר את העיצוב, ואנחנו דואגים להדפסה איכותית שתגרום לכולם להסתכל. נשמע מעניין, אבל לי דווקא עכשיו, בדיוק בגלל זה. חולצה בעיצוב אישי היא דרך מושלמת להדגיש את הסטייל שלך, ליצור מתנה מקורית או אפילו למתג את העסק שלך. בנוסף, יש לנו עכשיו מבצע מיוחד לזמן מוגבל, כך שתוכל ליהנות ממחיר מעולה וגם מחולצה שעושה רושם. ומה לגבי האיכות? אנחנו משתמשים בחולצות מבד איכותי שמרגיש נוח על הגוף, וההדפסה נעשית בטכנולוגיה מתקדמת, כך שהעיצוב נשאר חד וברור גם אחרי כביסות רבות. נשמע טוב! איך אני מזמין? פשוט מאוד. אפשר לבחור עיצוב מהמגוון שלנו, או לשלוח לנו את מה שאתה רוצה להדפיס, ואנחנו נטפל בכל השאר. רוצה שיעזור לך לבחור עכשיו?